בוקר טוב, כאן דן ארקין בבסיס קדמי בגזרת סיני. מתחילת המלחמה ישנו אנשי צוותות הטנקים מעט מאוד, אולי בכלל לא. אבל אם יש קבוצה של חיילים, אנשי מילואים שישנו פחות מכולם, אלה אנשי יחידת שירותי החימוש הממוקמים כאן, ותפקידם אחד, להחזיר לתקנם כלי רכב ובעיקר שריונים, טנקים ותותחים מתנאים שנפגעו או התקלקלו בקרב. עם מי שאתה מדבר כאן בבסיס הזה אומר לך שזאת מלאכה שקשה להעריך את ערכה הגדול. פה באמצע הבסיס מפוזרים במעגל סביבנו הטנקים הפגועים והצוותים עובדים עליהם, ובמרכז, אם אפשר לומר במרכאות, בסיס הציוד, שורה ארוכה של מכוניות, ובכל אחד מהם מחסן, ובו מסודרים כמו בבית מרקחת הכלים הדרושים לתיקוני הטנקים. נמצא כאן מפקד היחידה, איש מילואים אף הוא, קצת צרוד. מדוע צרוד? צעקת על האנשים שלך? לא בגלל צעקות על האנשים, מדברים הרבה, קודות הרבה. אני כאן הסתובבתי קודם בשטח ואמרו לי חיילים שאתה בעצמך היבאת לא פעם התפעלות מהחבר'ה שלך, ואמרת שאפשר לעבוד בכלל בלי לומר להם מה לעשות ואיך. מה שיטת העבודה שלכם כאן? כיצד נעשית העבודה? ברגע שמזהים כלי פגוע, מגיע, אפילו אם זה מרחוק, מתכוננים מיד לקבל אותו, ועושים את העבודה. איזה סוגי עבודות אפשר לעשות כאן בתנאים האלה? הכל. את הקשה עושים מיד, את הבלתי אפשרי לוקח קצת זמן. למשל מה? החלפות תקנים פגועים, החלפות מנועים, החלפות מכללים, מכל סוג שהוא. הכשרת טנקים שנפגעו, שלמעשה בזמנים רגילים, נחשבים טנקים מושבתים, תוך פרק זמן הקצר ביותר חוזרים חזרה לקו כשהם קשירים. מדוע ההבדל הזה? אולי תסביר למה בזמן רגיל אותו טנק, אותה פגיעה נניח, מתאונה, נחשב למושבת, וכאן מיד אפשר להחזיר אותו לקו. דבר פשוט, במצב רגיעי העבודה היא לפי דרגים. כשפה אנחנו לא מתחשבים לא בדרגים ולא בסוגי עבודות, מה שיודעים לעשות ומה שמסוגלים לעשות, וגם מה שלא יודעים לעשות, עושים. האנשים הם רובם מכונאים במקצועם האזרחי? לא. אפשר להגיד שאף אחד מאנשי הטנקים הוא עונה עוסק במקצועו בחיים אזרחיים. אז איך בכל זאת אתה מסביר את הכניסה המהירה ביותר לעבודה וההתמצאות המהירה מאוד? יוזמה, תושייה ורצון של האנשים. זהו. את אחד המכונאים כאן, אמנון אילן, אני מכיר מזה זמן רב, ובדרך כלל אפשר לראות אותו בכבישי הארץ, יושב ליד ההגה של מכונית אדומה ויפה של United Tours ומוביל תיירים. ומה עושים כאן, אמנון? כאן עובדים. מחזירים את הטנקים לקשירות. אתה יכול לתאר לי בערך סדר היום שלך והחברים שלך מאז שהגעתי מנה, מזה כשבוע בערך. סדר היום, אני ראיתי את החבר'ה שעובדים, שמבצעים עבודות, ואני הייתי גם במלחמות הקודמות, אבל אף פעם לא ראיתי שמחזירים טנק לקשירות במהירות כזו גדולה וביצוע כזה מעולה כמו שהפעם. אתה עסקת באותו דבר גם במלחמת ששת הימים? עסקתי גם במלחמת ששת הימים אותו דבר. ויש הבדל? הבדל גדול. מבחינת מהירות הביצוע. למה לפי דעתך ההבדל? מה השתנה בשנים האלה? אני לא יכול להסביר את זה באמת. אני בעצמי מופתע ממהירות העבודה ומטיב העבודה ומהרצון של האנשים לעבוד. אז מה, ארוחת הבוקר בחימוש הטובה ביותר אני רואה, סנדוויצ'ים, עגבניות. זה לא כל כך בחימוש כמו בסדר שאנחנו עושים. ככה האוכל לא רע, אבל אנחנו יודעים להסתדר פה טוב, אז אלה תוצאות יפות. מאיפה ההוגה הזאת? ההוגה הזאת שכחו לנו ממנות קר. עכשיו דני, אולי תספר קצת על העבודה עצמה במשך השבוע. מה עשית אתה פה? פה עבדנו קשה מאוד, אצלנו המון כלים, שיפחו אותנו. עד היום משפחים אותנו. אולי באמת נשמע למה משפחים אתכם, מגיע לך? בטח, אנחנו מוצאים טנקים בכמות גדולה. פשוט, זה כמו עסק פרטי, סופרים כמה טנקים נכנסו וכמה טנקים יצאו בכמה זמן. זה הולך טוב. כמו מפעל אזרחי, עובדים בקבלנות. כן.
במשך השבוע האחרון, מספר שעות השינה שלכם היה גדול? ישנתם? היה מצומצם, בימים ככה אתמול קצת נרגע, יכולנו לישון כבר כמו בן אדם. איזה אתמול? טוב. שם מרגישים יותר טוב. כן, מרגישים יותר טוב, אפשר ככה לתפוס כוחות. שבת וחג. לא בגלל שבת וחג. פה לא מרגישים בכלל שבת. החבר'ה מרגישים מאוד גבוה, חבר'ה, וזהו. ומנצלים את המזג אוויר הטוב, יש לנו מזג אוויר לא נורמלי עכשיו. חוץ מהפרויגים שעוברים מעלינו. תגיד לי, דני, מה אתה עושה במקצועך האזרחי? אני בעל מכבסה. אז אתה לא עוסק במכונאות בכלל? מכונאות. ואיך נכנסים לעבודה כל כך מהר? אתה זוכר מהפעם הקודמת, מהתרגילים? זוכרים, נזכרים, ברגע שנכנסים לטנקים נזכרים. מכניסים אותך לעבודה. שואלים כמה שאלות, נזכרים, וזהו, אומרים. תמיד יש כאלה שזוכרים, הצעירים יותר שזוכרים, ולמבוגרים קל להיזכר ברגע ששאלה אחת או שתיים נזכרים, וזהו, אין בעיה מיוחדת. ונכנסים לשבום. בעצם העבודה היא עבודה מכנית, ככה שברגע שאתה פעם אחת עברת את זה, ואתה מתחיל לעבוד, אז אתה נכנס לתוך שגרה שכבר עשית אותה. אתה מתחיל לעבוד, וזה נכנס לך, כי זה בדם. עכשיו, ישנם בעיות תיאורטיות קטנות, כמו בעיות יותר מסובכות של תזמון, וכל מיני דברים שדומים לזה, שפשוט על ידי שאלות פשוטות. קצת התעניינות מן הצד, אתה נזכר ועובד. ואנשי הצוותים, אתם פוגשים אותם? מדברים איתם? אנשי הצוותים כל הזמן איתנו, עובדים יחד במידה ויש צורך, ומחליפים רשמים. הם אומרים תודה? הרבה יותר מתודה. הם שמחים מאוד כשהם עוזבים פה את המקום. לוחצים כל היום. לוחצים שנגמור את המקום. הם לוחצים עלינו שאנחנו נגמור את הטנק, והם רוצים להגיע להלאה, לטראפ. נמשיך הלאה, בקיצור, החבר'ה ממש בוכים. צמאים לכל טנק. כאן דן ארקין, בבסיס אחת מיחידות צה"ל בסיני. אחת מהשגרות של היחידה כאן היא אזעקות האוויר שנשמעות פעם, פעמיים, שלוש ולפעמים יותר ביום וגם בלילה. הבוקר, שבת, התקיפו את המקום הזה כמה מטוסים מצריים ושניים מהם הופלו, ואפשר היה לראות המקום בו אני נמצא עכשיו ליד השוחה את פטריית האש והאשן ממקום התפוצצותו של המטוס. כמה שנמסר, כמה שנודע, אחד הטייסים המצרים נפצע והשני נהרג. עכשיו שוב אזעקה, וכל האנשים הנמצאים כאן ביחידה הזאת נעלמים חיש מהר לתוך השוחות האישיות. כל אחד תופס לו מחסה ומצפים. בלילה אגב היו כמה אזעקות בעת שהמצרים ירו הנה טילים, וזה מחזה מיוחד במינו, כאשר בחושך רואים את הטיל, אחד מסוגי הטילים שבידי המצרים, שט בשמיים במהירות נמוכה, ואז כל המקלעים על הזחלמים ועל הטנקים הנמצאים כאן פותחים באש, ואפשר לראות יפה את הכדורים הנוטבים בצבעים שונים ישר אל הטיל, וכעבור שניות אחדות אפשר לראות את הטיל מתפוצץ באוויר. בעת שהאזעקה נמשכה נחתו כאן שני הליקופטרים לפינוי נפגעים, אחד מהם מוריד את הנפגעים והשני כנראה החליט לנחות במקום אחר והסתלק מן המקום בטיסה נמוכה ביותר, אבל בינתיים הרגעה, וזה חלק מהשגרה במקום הזה בסיני. זמן קצר אחרי שניתן אות ההרגעה יצאו כמה קצינים בכירים בצה"ל מהתייעצות, ואפשר היה לראות ליד על תא המטען האחורי של מכונית פז'ו כחולה אזרחית של אחד האנשים שבא הנה במכוניתו, את האלופים אריאל שרון ואברהם עדן, רכונים ומעיינים במפות של האזור, וזה אחרי שהרמטכ"ל אמר כאן לעיתונאים, אמנם סירב לענות לשאלות, אבל אמר לא עכשיו מדברים, עכשיו לוחמים, לא עכשיו מדברים, עכשיו לוחמים, אחרי כן נדבר. וכאן דן ארקין בסיני.